שלום לכם מרחבת המוזיאון בהפגנה למען הדמוקרטיה של תומכי, אפשר לומר, ראש הממשלה בנימין נתניהו, תומכי הליכוד ובכלל אולי מחנה הימין. שלום לך, איילת עמרם. שלום, שלום לך, מר ריקלין. מי את? מה את עושה פה בעצם? אני, שמי איילת עמרם ואני מפתח תקווה. הגעתי לפני 3 חודשים בשביל להצביע ונשארתי פה בגלל הקורונה. אני במקורי ליכודניקית. שרת הפלאפון? כן, כן, תמשיכי. אני ליכודניקית, אני חברת מרכז לשעבר, עבדתי בכנסת, בממשלה, ואני פה איתך. מה את אומרת על ההפגנה הזאת? מה דעתך? אני חושבת שזה מחויב מציאות. אנחנו נמצאים בתקופה שבה הכל כאוס אחד גדול. אין הפרדת רשויות ברורה, אנחנו לא יודעים מה קורה. צריך להגיד די, צריך לעשות שינוי, ושינוי מחויב במדינת ישראל. ראיתי את יריב אופנהיימר מראה תצלום של חזירים, ובעצם אומר שראש הממשלה ורעייתו ומשפחתו הם כמו חזירים. תקשיב, זו תמונה וזה ציוץ שפשוט יזכר לדיראון עולם עבור יריב. זה דבר כל כך נמוך, ואתה יודע מה? הדבר הכי טוב שבציוץ הזה, לתאר ראש ממשלה ומשפחה כחזירים, זה רק מראה את רמתו של השמאל. אתה יודע מה? זה חשף את פניו האמיתיות של יריב אופנהיימר. תשמעי, אני רוצה להגיד לך, בינתיים אנשים פה מגיעים, צריך להגיד את האמת, בעצלתיים. נכון. אני מבין שההפגנה אמורה להתחיל ממש בשעה יותר לכיוון 7:45. נכון. אנשים מתאספים פה, אנחנו רואים אותם. בהחלט. קהל שמגיע מכל הארץ, אבל אנחנו עד שתתחיל ההפגנה, ננסה להתעמק טיפה בענייני היום. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב. ערב טוב. נתחלק, בסדר? ניסיון פיגוע. בוא תספר לנו מה קרה. כן, למעשה מדובר באותו צומת, צומת הקיוסק, שבו התרחש הפיגוע הראשון, שלמעשה פתח את כל סדרת הפיגועים של צומת הקיוסק האחרונה. שנמצא? סמוך לאבודיס, סמוך למעלה אדומים, אזור שבשליטה ישראלית. מחבל שוב מגיע במהירות רבה, שועט לעבר לוחמות ולוחמי משמר הגבול, שפשוט מגינים על בירת ישראל, על ירושלים. אי אפשר לקרוא לזה בצורה אחרת. הוא שועט לעבר אחת הלוחמות, פוגע בה, היא נכבלת, אבל הלוחמים שם פועלים בצורה בלתי רגילה, מיד מזהים את האירוע, יורים לעבר המחבל הזה, פוצעים אותו תחילה בצורה אנושה, לאחר כמה דקות השיב את נשמתו. כמה זה קשור האירוע הזה לתוכנית הריבונות ולקריצה בעצם של אבו מאזן, ואולי בכלל של ההנהגה הפלסטינית, להתחיל להעלית את השטח כדי שהם יתנגדו לתוכנית? לא ממש במקרה הזה, כי זה לא משהו התלהמות של קבוצה של אנשים. זה לא קבוצה לא של הפתח, לא של התנזים, לא של מחבלי חמאס, שאצלהם הכל מאורגן. זה פיגוע יחיד? פיגוע היחיד, בדרך כלל, יש לומר את זה, פיגועי היחיד הללו מקורם בבעיות אישיות. גם במקרה הזה צריך לבדוק את זה, אבל כמובן יהיה קשה לבדוק את זה עכשיו, אלא בדיעבד. המציאות מדברת בעד כך שישנה עלייה בכמות הפיגועים הקטנים שמתרחשים ברחבי יהודה ושומרון, אבל לא לכך התרחיש הגדול, לא לכך צהל מתכוון, צהל מתכונן. וגם שמעתי היום את שר הביטחון בקולו, לא רחוק מכאן בקריה בתל אביב, מאחורינו, מדבר על כך שישנם 4 תרחישים, לכולם הוא נתן אישור, לכולם צהל מוכן, עם הפוט ובלעדיהם, צהל מוכן לכל תרחיש. כמו שצריך, פיגוע הוא פיגוע, ומחבל צריך להיות מחוסל. הוא חוסל, חוסל לחלוטין. אין, כאן לא הייתה כאן שום... כי אתה יודע, אנחנו לא יודעים לפעמים מנוטרל, אני לא יודע אם הוא חוסל או נפצע או... אז אני יכול לומר לך שהוא מת. אני לא מבין את הקוד הזה בכלל. הוא מת. נכון, מנוטרל זה ברגע הראשון, שברגע שהוא לא מהווה סכנה ללוחמים הנוספים, אז הקוד הראשון בתוך המערכת הצבאית, או במקרה הזה במערכת המשטרתית, מנוטרל. כלומר, אל תדאגו, אתם לא צריכים לשלוח אותי גבורות, ולא להביא כאן מסוקים ולוחמי היחידה מיוחדת לוחמה בטרור. במקרה הזה חוסל ומת. אוקיי, בוא נעבור לבני גנץ, שר הביטחון, שמדבר על גלי צהל. הוא מדבר גם בעצם על סוג של אנומליה, כמו הרבה רמטכ"לים, אולי מאז רפול, גם אייזנקוט אנחנו זוכרים, גם כוכבי התבטא השבוע. מה הוא רומז? תשמע, כל שר ביטחון, ושאלנו אותו היום, גם ליברמן תכנן את זה, יש נקודה כואבת בסיפור הזה של גלי צהל. הנקודה הכואבת לכל הרמטכ"לים למיניהם, לסוגיהם, לדורותיהם, כולל לשרי הביטחון. הנקודה הכואבת מדברת על כך שזו מורסה. כלומר, זה לא צריך להיות בתוך צהל. אילו הייתה הנקודה הזאת של גלי צהל בתוך מערכת של משרד התקשורת או משרד הביטחון, גלי צהל שייך נטו לצבא. אומר שר הביטחון, גנץ, גם אני כרמטכ"ל לא רוצה את זה בתוך הצבא, זה לא טוב לי. החיילים שלי שהולכים עם דרגות, הולכים עם מדי צהל, לא טוב שהם יהיו תחת הצבא. בוא נגיד את האמת, זו הפכה להיות תחנה פוליטית לכל דבר. זה לא הסיפור. הסיפור, הרמטכ"ל הזה
אביב כוכבי לא אמר מעולם שהוא מתכוון לסגור את גלי צהל, הוא מתכוון להעביר אותה לרשות אחרת, לא תחתיי. אני לא רוצה שחיילים לובשי מדים שאני מפקד שלהם ידברו בגנותי או בשבחי, זה לא לעניין. וכמו שאמרת, הרי כבר בעבר סוד דיברו על זה, האם זה יהפוך למציאות? לא. אתה מאמין שזה לא יהפוך למציאות? תשמעי, לגנץ, שר הביטחון היום וראש הממשלה החליפי, כמו שקוראים לו, יש לו הרבה מאוד משימות. אני היום שמעתי אותו במשך שעה וחצי, הרבה מאוד משימות יש לו, הרבה מאוד יעדים יש לו, בכולם הוא מתכוון לטפל, בחברה הישראלית, בחרדים, בשילוב. היום מתגייסים למטה, למטה, לא למעלה, למטה מ-50%. כלומר, כל מי שמסביב לנו פה... מכלל האוכלוסייה, אבל הרבה מאוד גם מתושבי תל אביב, והרבה מאוד מתושבי הערים נוספות, אבל בייחוד כאן, מתושבי תל אביב, לא מתגייסים, ולכן הוא מתכוון גם לטפל בזה. זאת אומרת, בוא נאמר את הדברים הברורים. הרבה מתושבי תל אביב לא חרדים, לא מתגייסים לצהל. נכון, זה ידוע, זה לא דבר ש... ברור שזה ידוע, רק בוא נבהיר את זה. נכון, ולכן הרמטכ"ל, סגן שר הביטחון, מתכוון לטפל בזה, בשילוב של החרדים, בהורדת בסיסי צהל לנגב, לא סיפור של הרכבת. קובי, לסיום, תוכנית הריבונות. יש חדש עם בני גנץ וגבי אשכנזי, האם אנחנו יודעים מה הם חושבים על התוכנית הזאת? יש חדש? כן, יש כמה נקודות חדשות. הנקודה הראשונה חדשה... תפתיע אותנו. לא, נקודה הראשונה חדשה, הוא שלא מתכוון להעביר אף פלסטיני מהבית שלו. אוקיי. נקודה שנייה, שהוא לא מתכוון גם לעשות בצד השני, לא מתכוון להפר את אף זכויותיו של אף ישראלי, אף יהודי, מהשטח שלו. יחיו עם זה. איך הוא נתן היום דוגמה? דבר איתי על המפה. מה המפה? המפה היא דבר שרנדומלי, דבר שישתנה כל הזמן, בהתאם לגחמות של קושניר, בהתאם לגחמות. אומר בני גנץ בקולו, אני שמח על העובדה הזאת שטראמפ, דונלד טראמפ, פעם ראשונה מציב תוכנית שהיא ריאלית, שהיא מציאותית, אבל באותו הבחה אני שומע היום את כל גורמי מערכת הביטחון לדורותיהם, וכולל אנשים שמשרתים היום, שלא מאמינים שיצא את זה. אבו מאזן לא מוכן לדבר עם אף אחד, אבו מאזן כל דבר דוחה, אבו מאזן כל דבר... אני יודע שבידיעות שלי, לא משמעתי את זה, בני גנץ מוכן לנסוע מחר בבוקר ללשכה של אבו מאזן לדבר, אבל הוא לא מוכן לקבל אותו. אבל שוב, אותנו כישראל לא צריך לעניין מה אבו מאזן רוצה או לא רוצה. אני רוצה שהחלת הריבונות תתבצע בלי שום גחמות של הצד השני, וזאת הבעיה שלנו בחיבור הזה. כשר ביטחון, שהוא רוצה להסתכל על כל המכלול הכללי, גם של האמריקאים, גם של הצבא, הוא שומע את חברי הקבינט, הוא שומע את חברי המטה הכללי, שהוא בעצמו מינה אותם ביותר רמטכ"ל. קובי פינקל, לסיום, תהיה החלת ריבונות בקרוב? לא בראשון ביולי. לא בראשון ביולי, מתי כן? לאט לאט בשלבים אי שם. קובי פינקל, הפרשן הצבאי המצוין שלנו, תודה רבה. בוא, מתן פלג, בוא. אנחנו עושים חילופים תוך כדי שידור. מה רצית, יורם כהן? לדבר בינינו. תשמעו, אנחנו נעשה הצגה, אנחנו עכשיו נדבר בינינו עד שהוא יתיישב. מה שלומך? בסדר גמור. מה את אומרת על הדברים שהוא אמר? תקשיב, אנחנו נמצאים פה בפרשת דרכים בעצם. שום דבר הוא לא ברור. הנושא החלת הריבונות לוטה בערפל. חייבים לקבל החלטות ברורות בנושא הזה. ואנחנו נמצאים בבעיה. חברים, איילת אמרם נותנת פה בראש. מתן פלג, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מה שלומך? ספר לנו מה התפקיד שלך. קודם כל, אני אגיד לך מה התפקיד שלך. אתם, זה נפלשתם פה בהפגנה, אתם שופר של המחנה הלאומי, של המחנה הציוני הדמוקרטי האמיתי. אוי ואבוי, כולם קוראים לי שופר, הרגת אותי עכשיו. לא, אבל זה שופר חיובי, כי הרבה כלי תקשורת לא יבואו וישדרו מפה, ומה שקורה זה... ויעשו כמו שאנחנו מכירים אותם. מה התפקיד שלך, תזכיר לנו? אני יושב ראש של תנועת אם תרצו. אוקיי, איך אתם קשורים להפגנה הזאת? אז תראה, בגדול אם תרצו, היא לא מארגנת את ההפגנה פה, אבל בוודאי שחבר'ה שלנו מגיעים, ואנחנו מלווים את ההפגנה, והיא חשובה לנו, והיא בוודאי חלק מהמהלך שלנו. לקידום הנושא של שינוי בכל הנושא של הדיקטטורה השיפוטית של בגץ, ונושא שדיברנו עליו עוד הרבה עוד לפני ש... איך אומרים? הקבוצות הביביסטיות הבינו עד כמה המקרה חמור. אתה ביביסט? אני לא רואה את עצמי לא ביביסט ולא לא ביביסט, אני חושב ש... תראה, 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 תראה. אני אגיד לך למה, לא. תראה, מפחד. לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. תראה, אני בעיניי, יש הבדל גדול בין דעה פוליטית למרכיב תרבות. בסופו של דבר, ראש ממשלה אמור להיות דעה פוליטית ולא מרכיב תרבות. ראש ממשלת ישראל של היום מצעיד את מדינת ישראל מחיל אל חיל, ולכן אני תומך בו. יחד עם זאת, אגב, אני גם חושב שבכל הנושא של... מותר לבקר אותו. כן, בנושא של דיקטטורה השיפוטית, צריך לאזן את הבעיה הזאת. כן. הוא רומז, הוא אומר, נתניהו בעצם לא עשה מספיק בשינוי המשפטי שהמחנה הימין מייחל לו. אני מבין אותך נכון. יותר מזה. תקשיב,
מודעים לזה. אני חושבת שבגלל שזה הגיע לכאלה תהומות, זה מחויב מציאות. אני חושבת שגם ראש הממשלה שלנו מבין זאת. כולם כבר מבינים זאת, ודברים צריכים לעשות. ודאי, מי שהרכיב את נתניהו על הנמר הזה, זה שופטי בגץ בעצמם, והציבור. כי הציבור רוצה שינוי. עכשיו, הציבור צודק, כי בסופו של דבר, 10 חוקים לפתרון בעיית המסתננים שבוטלו, ומה שקורה פה במדיניות המלחמה בטרור שעובר דרך בגץ בכלל ולא דרך מערכת המשפט, ואנשים אומרים, באמת איפה הדמוקרטיה? אם יש ממשלת על ולא ממשלה נורמלית שנבחרת על ידי העם, צריך לעצור את זה. מה הציפייה בעצם מההפגנה הזאת? מה היא נותנת למחנה הלאומי? תראה, אני חושב שההפגנה הזאת, מה שיפה בה זה שזה פשוט עוד אירוע שיא בתוך שרשרת הפגנות של כמעט שנה וחצי, כמעט שנתיים, של אנשים מאוד מאוד נפלאים. צריך לזכור, הנה, זו דוגמה יפה. מי שארגן את ההפגנה הזאת, זה לא תנועת מי ארגן את ההפגנה בעצם? זה פשוט אנשים, כן, כמו אורלי לב ופעילים חברתיים. ומייקי, שחייבים להזכיר אותה. ומייקי, נכון? שהן עושות עבודה. אספו לבד את הכסף מאזרחים. זה מדהים, האמת מדהים. זה ממש ראוי להערכה. וזה גם לא רואים בשמאל. אני רוצה להתחבר למה שאתה אמרת. אנחנו נפגשים כבר זמן רב בכל מיני הפגנות, אתה נואם בכל מיני הפגנות, וזה באמת בא מהשטח. זה אנשים שאוספים כסף, אנחנו תורמים כסף מעצמנו על מנת לקיים את ההפגנות האלה. זה בא מהעם, מה שיקרה פה בעוד חצי שעה, זה מהנפש, ומהנפש הקוראת של העם צריך לעשות שינוי. ואני כל כך גאה בך, באיך שאתה מנהל את הדברים בצדך שלך, יישר כוח. תודה רבה, אפשר, אתה מגרש אותי או שאני יכול לצאת? לא, דבר, תגיד. אני יורם כהן פשוט מנסה להעביר לי הוראות דרך המסכה. אני רוצה להראות לכם צופים איך יורם כהן מדבר אליי. תראו, הוא נתן לי הוראות, אם אתם רואים לפעמים שאני מסתכל, הוא אומר לי, הבנת מה אני רוצה להגיד? גם אני לא. מרתק, זה מרתק. זה היה מדהים, תוריד את המסכה שאתה מדבר אליי, תודה. יש הנחיות. אוקיי. אני יכול להמשיך איתו קצת? תודה. כן. אז באמת משהו יפה בקשר למה שאת אומרת, אני חושב שבאמת החברה היום נמצאת באיזושהי נקודה של נקודת על חזור. זאת אומרת, מבינים שזאת אחת הבעיות החמורות, וגם כשמדברים על הריבונות, יאיר ולא הריבונות, אז מה אנשים אומרים, תגיד לי, הרי מה יהיה עם מערכת המשפט? היא תסכים לכך? כלומר, תגיד לי, איפה אתה גר? אני גר במושב כיסלון, אם אתה מכיר. כיסלון בהר ירושלים, כן. נכון. תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך, למה אני רואה פה מגזר מאוד מסוים שתמיד מגיע להפגנות האלה? אני לא רואה את הציונות הדתית, אני לא רואה את החרדים. אני לא רואה, סליחה, אפילו רוסים, אני לא רואה, מדברים על מחנה ימין. תשמע, בוא נגיד את האמת, אני רואה פה רק מזרחים. אז אני לא מזרחי, אני לא יודע אם זה זה, אז אוקיי, אני חצי ריקלין, אני בסדר. איתמניה, סליחה על הספירה. אנחנו מחנה לאומי, אז אנחנו צ'חצ'חים. יורם כהן, טורקי, אגב, טורקי מהמקום של פעם. מה להגיד? אז זהו, אז בואו... אתה שומע מה הוא אומר? הוא אומר הציונות הדתית, תודה רבה מהיציע. זה מאוד מעל. בוא לפה, בוא תגיד מילה, בוא. בוא לפה, בוא. אבל בוא תראה לדבר. אתה הכי ותיק בכנסת. אתה חבר כנסת? נעים מאוד. לא, אני לא חבר כנסת. אני נחשב חבר כנסת ה-120 לעד לסחר. איך קוראים לך? בני פרץ, הפעיל החברתי בפנטרים. ערב טוב לך. ערב טוב. איפה אתה גר? ירושלים. מה אמרת? עכשיו שאלתי אותו איפה הציונות הדתית, מה אמרת? בוא אני אגיד לך, אני גם אמרתי, ואני לעולם לא אומר מתנחלים, אני אומר מתיישבים. כל הכבוד. זה כלל אצלי בחיים. אבל הם הפכו להיות הקבוצה של הציון הדתית, שבהתיישבות הם פשוט החליפו את הקיבוצים שזרם אצלם הכסף והעם לא אכפת לו אותו דבר הם. אתה ככה חושב? ככה אני חושב. אגב, אני לא חושב שזה נכון. יש לי הרבה ויכוח עם הקוראים לו. תראה, בני, שנייה. בסוף בהתיישבות אנשים מסכנים את החיים שלהם יום-יום. אתה לא עושה להם כבוד על זה? זאת גם הפגנת כוח. בוא תקשיב. אני נכה פעולות טבע. אני יודע מה אני חוויתי ועברתי. בסדר? ואני ראיתי זוועות, ואני משנות ה-75 ו-6, עם הפיגוע של הזה בבורקס, ועם הפיגוע בכיכר ציון, וניצלתי בנס, וזה רודף אחרי כל הפיגועים שעברתי, כולל פגיעה, ואני ראיתי שלא יכול, נפשית לא יכול לדבר, לא יכול להגיד מה שאני עובר, גם בחודשים האלה. תאריך, אני לא יכול, אני גם האדם שזה, אבל יודע מה, לא אומר שלא, כשאתה הולך, אתה נלחם על הארץ, אין בעיה, אבל לעולם לא מפילים ימין כמו שהם עשו. הציונות הדתית שונאת המזרחים? מה אתה אומר לי? תקשיב, דבר אחד, אני רוצה לדעת מה הוא חושב, אנחנו לא פה פוליטיקלי קורקט, אני רוצה לשמוע מה שהוא חושב. הנה גם קלרנר יגיד לך כל דבר אצלי, אני כל מערכות הבחירות שלי, בכל מערכות הבחירות, אני זה שאמרתי ש... שעוצמה יהודית הצילה את הבית היהודי, הבנת? אתה לא עונה, התחלת להיות לי פוליטיקאי? אני אומר לך דברים אמיתיים, היא הצילה. פעם שנייה, כשאיך קוראים לו פרץ,
אני חבל שהוא לא מבין מה זה פוליטיקה לדעתי. נהיה יושב ראש הבית היהודי, איך אמרתי לשמוע, והוא פגע. אמרתי לשמוע זה דבר אחד, אם אתה היית יושב ראש, אתה היית מביא את שני הברחנים האלה, ותמיד שאמרתי לכם על בנט שהוא מ-2013, שהוא תאום אהוד ברק, תאום אהוד ברק. תגיד, למה אתה כל כך אוהב את ביבי? למה אתה אוהב את ביבי? נתניהו, בוא אני אגיד לך משהו. את ראש הממשלה נתניהו. אני תקופות בתחילת הדרך שלו, שאני התקוממתי וכולם יודעים שאני היחיד שהבנתי את הריכוזיות, כשהוא בא והפריט, הוא בא לעשות טוב, אבל הוא לא הכיר את הארץ כמונו מעוד מתקופת הפנטרים, ומכיר איך בעלי המשק, אלה כל התעשיינים וכל אלה החברות וכל אלה, איך הזרימו להם לקחת את הכל, גם את הריכוז, גם את המפעלים, גם את הכל, ואמרתי להם, יפילו לך את המשק כמו שיפילו למנחם בגין כדי לזה. אבל כשאמר לי פעם, הקוניס היה עוזר שלו, שלמה אני כועס, אמרתי לו, זה כך, אומר לי, אנחנו נלאים. כשבא לכיס שלנו, אני מאוד תגיד לי על נתניהו, לא מתואב, אתה תותן לי משפט. נתניהו מסיבה אחת. נתניהו השתנה, התחיל להבין מי אלה הזרם שזורם לו ומנסה להכשיל את כל הנושא הכלכלי שלו. התחיל להבין את בית המשפט, חבל שהוא לא הקשיב בזמנו לגדעון סער, שנתן לו מה לעשות, והוא לא עשה את זה כשהוא היה עוד מאוד זה. אני אומר, אתה זוכר מה הוא לחש לרב כדורי? אני זוכר מה שהוא אמר. הוא צדק במה שהוא אמר? אני אגיד לך. הוא צדק? בוא אני אגיד לך, אנחנו מסתכלים על המדינה לכל אורכה, בסדר? ולמה... לא הבנתי, לא הבנתי איך כל אוהד ליכוד, כל אזרח פה נעשה לי פוליטיקה. אני אגיד לך, אני... כל אחד, בוא נע, אתה יכול להיות שר. אתה רוצה להיות שר או יושב ראש ועדה? תענה לי, בן אדם. אני אגיד לך גם את המילים, הוא אחר, הם לא יודעים מה זה להיות יהודים, בסדר? אז הוא צדק, מה שאתה אומר. ואני אגיד לך, לא רק הוא צדק, כי תסתכל לכל אורך הדרך. הלו כל הזמן מנסים להפיל את הסטטוס קוו בגלל החרדים, דתיים. אתה היית רוצה 24/7 לעבוד? לא. לא, למה? והוא ינוח? אתה רוצה את קדושת השבת? הילד רוצה. אני חילוני, בסדר? אני ירושלמי, מכיר אותך. אני רוצה לשאול אותך שאלה. מי ירותי? בני, אני רוצה להגיד לך שאני לא מסכימה עם חלק מהדברים שלך, אבל זה דברים שנאמרים מהלב ונכנסים ללב. עם מה את לא מסכימה? אומר כמה דברים לגבי הנושא הכלכלי, הנושא הזה. אני פחות מתחברת על זה, אבל אני יכולה להבין שזה בא מתהומות ליבו, והוא מתכוון לכל מילה. והבן אדם הזה, שהוא נכה פעולות איבה, נמצא פה בהפגנה. הוא ועוד אנשים בדומיו. כן, והוא לא היחיד. הוא לא היחיד. בוא, בסוף יש פה מחנה, יש פה מחנה שגם מעבר לדעה פוליטית, הוא רוצה מדינה יהודית ודמוקרטית, הוא רוצה מדינה יהודית. זה הסיפור, מתן צודק, מדינה יהודית מול מדינה ישראלית, מול הדמוקרטיה? שנינו יודעים דבר אחד, כשמנחם בגין, זיכרון צדיק לברכה, אתה יכול לשאול פה, חכה, לא שחרור אותך, שב. זיכרון צדיק לברכה, כשהוא עשה את ההסכם עם מצרים, הוא עשה אוטונומיה. מי שהביא עלינו מדינה ואסון זה השמאל. בנושא של מדינה ומלכדת מדינת ישראל עד היום. המלכודת הזאת לעולם לא אצלח לה. כל מה שאני אמרתי וראיתי ותזבעות לעולם לא אצלח. אני לא אשכח את המילים. נמשיך בשלום ונלחם בטרור במרכאות. זוכר את זה. נתנו ונתנו ואמו... תגיד, נתניהו השליח השם? תראה, אני אומר דבר אחד. לי יש דבר באמונה שלי, כי אני אדם מאמין, ואני אדם מסורתי על אף שאני חילוני, ואני יכול להגיד לך לעולם בירושלים החרדים לא יפריעו לנו. לעולם לא הפריעו לי, הם כיבדו אותנו ואני מכיר אותם עוד מילדותי. אתה לא עונה לי. ואני אגיד לך משהו, דבר אחד. כמו ששאלת... זה דבר שלי להגיד שכן? אני שואל. עוד פעם, השאלה עוד פעם שזה, שרצית, מה השאלה הייתה? האם נתניהו הוא שליח השם? אני אגיד לך משהו, אני תמיד מאמין שאני אומר, אלוהים שולח לנו מנהיגות. נשמות המנהיגות כשהוא יודע מה יהיה לעם, ונשמות הרשעים מה יעוללו לעם ויתקפו אותנו כשאנחנו לא בסדר, הוא נותן את זה לאותם גויים ואנחנו לא מתחילים לסדר. הוא באמת הביא לנו, בני. כמו שאני אומר במילה, בוא תקשיב עכשיו במשפט אחד, כפי משפט שאני אחד, אומר, בוא אני אגיד את זה במשפט קצר, כפי שהוא נתן לו נשמה לנסות לגאול את ארץ, אותו דבר איך אמרתי, הפגיעה ברבין הייתה אחת הטעויות החמורות, הוא נשלח לנשמה לבוא לשחרר את ירושלים, וזה טעות למי שעשה סיבך אותנו. בני, תודה רבה לך, יישר כוח. לך תפגין, תודה רבה. מתן, בוא נסכם את האירוע. שאלתי אותך, עכשיו אתה יכול לענות לי, למה אנחנו רואים פה רק בעצם די מגזר אחד? אז שוב, תראה, אני לא יודע איזה מגזר אחד אתה רואה פה, אני חושב שיש פה גיוון, יש פה גם דוברי רוסית אגב, ויש פה גם, אתה אומר מזרחים, אני רואה גם אשכנזים, אבל אני פחות בקטע שמזרחים אשכנזים, אני לא מחפש את הצבע. אני רואה פה, וגם הייתה פה דוגמה כרגע טובה מאוד. אתה רואה שאני בעצם גזעני? יש פה... כי חיפשתי את הצבע? אני חושב שהניסיון בתוך המחנה הלאומי... לא, אני חושב שבתוך המחנה הלאומי הניסיון של לבדוק בציציות מי כל אחד מה, זה פוליטיקה של זהויות. בסוף יש פה מחנה לאומי שרוצה מדינה יהודית. אגב, גם ז'בוטינסקי
ז'בוטינסקי, כשהוא עזב את ההסתדרות הציונית העולמית, את ההסתדרות הציונית, ופרש, לא סתם החרדים הלכו איתו, וכל מי שרצה מדינה יהודית. אם היה לי מפיק טוב פה, הייתי משמיע עכשיו את השיר של ז'בוטינסקי, עיר שלום. אבל אין לנו. זה מה שהלכה עם... יורם לא מתפקד, הוא עם המסכה. תראה את המצלמה עם יורם כהן, תראה אותו. וזה גם הקהל בסוף שאתה רואה פה, כי בסוף שאתה מדבר על בגץ, הרי בסוף לא סתם אנשים אומרים שברגע שמדינת ישראל תשחק כמדינה דמוקרטית, היא תשחק גם כמדינה יהודית, לא סתם חוק יסוד הלאום הולכים לדון עליו בבגץ, וזה מה שמפחדים. מתן פלג, יישר כוח, לך תפגין. תודה רבה. לא? נמשיך איתו? לא, כן, אוקיי. סליחה, אז אני אפילו יכול להמשיך. חבר'ה, אתם רואים מה קורה, בדרך כלל אתם לא רואים את זה במהלך שידור רגיל. עכשיו פה יורם פשוט עם המסכה, עכשיו כדי להצמן אותי, הוא שם עוד מסכה. מוסי, החלטנו שיש פרסומות או לא פרסומות? טוב, מתן, בוא נשאל אותך עוד שאלה, כי כאילו השידור ממשיך. אפשר לצאת לפרסומות? תודה, וזהו. טוב, תגיד. אבל זה מה שאמרתי. תגיד תודה. מתן פלג, תודה רבה. תודה רבה. צלם להפגין? תודה רבה. פרסומות. אל תלכו לשום מקום. תל אביב בהפגנה למען הדמוקרטיה. האמת שזה גם הפגנה למען ראש הממשלה, שעובר שוב ושוב מסכת של התעללויות. אנחנו רואים הילד את הסטנדרט הכפול, אנחנו רואים מה קורה בתקשורת, מה קורה עם שרים, מה קורה עם בני גנץ שאפילו עוד לא התחילו לבדוק את הממד החמישי, ונתניהו כל דבר ודבר. נתניהו צריך להיות מודדים אותו כאילו הוא קדוש. אתה יודע, נתפסים לכל דבר ולכל עניין, נתפלים לאשתו, נתפלים לילדים. זה דבר הזוי שזה קורה פה אצלנו במדינה, ואתה יודע מה? אתה שאלת לגבי שליח השם. אני אומרת לך, ראש הממשלה נתניהו הוא שליח השם. וואו, לעבור יפה. תקופה כזאת, לא שנה, לא שנתיים. אני לא יודע מאיפה שלו את הכוחות, באמת אני אומר לך. הוא זה פשוט מדהים. זה נכון. ערב טוב לחבר הכנסת לשעבר, ואולי להווה עוד מעט, הראל קלנר ממחוז חיפה. נכון, מחוז חיפה. למה באת לפה בעצם? אני מגיע בדרך כלל לכל ההפגנות האלה. זה המאבק החשוב ביותר שיש היום, הכי חשוב. למה המאבק הזה כל כך חשוב? זה מאבק למען החירות הפוליטית של אזרחי ישראל. יש פה מאבק למען הדמוקרטיה, כי בסופו של דבר יש פה גופים בלתי נבחרים, אותה הגמוניה ששולטת, אותם בגץ, בוא נקרא לזה בשמו, בית המשפט העליון, בגץ שמקדם אידיאולוגיה פוסט-ציוני, פרוגרסיבית, שמאלני, צריך לשים את הדברים על השולחן. אנחנו לא פוליטיקלי קורקט, נכון? לא, ממש לא. בדיוק. שלך מה שכה לדבר שלי? כן, שלי, שלי. אוקיי. שלך בכיס. אוקיי, נכון, נכון, נכון. מעליך. הכפה שלא ראיתם. שלי בתיק. כי אתה שיגעת אותי עם השכה, יורם. כן, סליחה, תמשיך. אותו בית משפט עליון הוא האיום הגדול ביותר על מדינת ישראל, גם כמדינה יהודית וגם כמדינה דמוקרטית. הוא מהווה עליה איום. אבל יגידו לך שבית המשפט זה חלק מהמוסדות הדמוקרטיים. יש איזון בהפרדת הרשויות, בית משפט, הרשות השופטת, הכנסת, אתה יודע, הרשות המחוקקת והממשלה הרשות המבצעת. מה אתה רוצה? הם הדמוקרטיה, אתה אנטי-דמוקרט. כן, טוב, אנחנו מכירים את המנטרה הזאת, איזונים ובלמים על כולם, חוץ מעל מערכת המשפט ומערכת אכיפת החוק, אגב, לא איזונים ולא בלמים. אין מי שמאזן אותם מבחינת ההחלטות, הם יכולים לבטל החלטות של אחרים, אף אחד כמובן לא יכול לבטל החלטות שלהם, ואף אחד גם לא יכול, צריך לשים לב לזה, ולזה אנחנו שמים לב בתקופה האחרונה, לאכוף עליהם חוקים. כלומר, הם לא עומדים בשום סטנדרט, יש פה חשד לניגודי עניינים, מי חוקר? אבל הם מצפצפים. לא מעיזים, זה בדיוק העניין. הם יצרו כזה מורה, שגם אם יש דברים לבדוק, לא בודקים, פשוט מתעלמים מהם. אז בשביל זה אני כאן. אני כאן בשביל להשמיע את הקול הזה. אני כאן, ובעזרת השם כשאני אהיה בכנסת, אני גם אאבק על זה בכלים הפרלמנטריים שיהיו לי. אני כאן כדי להשמיע את הקול של העם. ואז אני אומר שזה המאבק החשוב ביותר. זה מאבק על מדינת ישראל, גם כיהודית וגם כדמוקרטית. מה יותר מזה? זה המאבק... למה אני לא רואה פה הרבה חברי כנסת מהליכוד, או שאני לא רואה טוב? קודם כל, אנחנו בתחילת הערב, אני מניח שעוד יגיעו. ואתה יודע, לא שואלים את הילד שהגיע לכיתה, למה אחרים לא הגיעו. אתה יודע, אבל אין לי מישהו אחר לשאול. אני יודע, מכיר את הכלל הזה. לא, אני רוצה לשאול לסיום, האם אתה מרוצה מהתמיכה בראש הממשלה בסיעת הליכוד? אני חושב שכן, לא רק בליכוד, הימין תומך בו, הציבור תומך בו, זה מגיע מלמטה, מהעם, זה יותר חשוב מהכל, זו תמיכה אותנטית, זו התמיכה הכי אותנטית שיש. בדיוק, בדיוק. תודה רבה לך, הראל קלנר, ומאחלים לך שתהיה בכנסת. בהחלט, בהצלחה. כל טוב. תודה רבה. ביי. להתראות. כן. אני באמצע שידור, זה מעניין אותך שאני בשידור? זה בסדר? אם אפשר. שמעון, שמעון. אהלן. מה נשמע? את הפחת ראש המועצה, שאני תדור. תציג את עצמך.
טוב, הוא, אני הבנתי, זה שלום לאט הפרחד, ראש המועצה הציונית דרוזית. יפה. שגר ב... דליית אלקר. מה? שנייה, שנייה, לפני שאתה ממשיך. שובידק, ככה אומרים? לא, לא, לא. הוויה. שנייה, לפני שאתה מתחיל, שמעון. שמעון, אני חייבת להגיד לך משהו, אני מכירה את עטה. נו. אולי כבר 20-30 שנה. נכון. האדם הכי מחויב לארץ ישראל, זה בנמשו, זה בדמו. מדהים. הבן אדם עושה עבודה מכל הלב, ללא כחל וסרק, והנה, בבקשה. אתה יכול ללכת, לא, לא, אני, וזה מוכח. הילד, אתה גר באוספיה? אני גר בדלית אל כרמל. דלית אל כרמל. למה באת לפה? באתי לפה להגיד לעם ישראל שהרעה החולה הראשית במדינת ישראל זה שלטון הבגץ שהפך משופט למושל ולקח סמכויות שאינם שלו ואף הגדילו ראש לתפור לראש הממשלה תיקים תפורים בכדי לנטרל אותו ולייתר את ההליך הדמוקרטי שקיים במדינת ישראל. סיכם את זה, הוא אמר. אוקיי, אתה דרוזי, זה קצת מפתיע אותי, סליחה על זה, כי חשבתי שהדרוזים פחות מתעסקים פה בעניין של בית המשפט וזה פחות מעניין אותם. לא, כי אתם רגילים לדרוזים שתמיד באים ומתבכיינים. אני לא מתבכיין, אני מסתכל אליך בגובה העיניים, כמוך כמוני. אני ציוני, אני ארץ ישראלי, אני הקטי שורש כאן, אין שום בעיה, אין שום הבדל בינך לביני, וכך צריך לראות את הדברים. קודם כל, כל הכבוד לך. אני דורש ממך לראות את הדברים גם ככה. אז אני אגיד לך, תשמע, בוא נפתח את זה, חכי. זה לא יהיה כזה פשוט. קודם כל אתה אחי, ואני מעריך את זה שאתה ציוני, ואם אתה שירת בצבא, אז בכלל, כל מי שבצבא מבחינתי... רב סרן במילואים. רב סרן, אני רק סרן, בסדר, אתה ביתרון עליי. אבל אתה, זו צריכה להיות מדינה יהודית. מדינת יהודית נקודה. מדינת... עם 70 זכויות לכולם. מדינת ישראל וחוק יסוד הלאום הוא חוק חשוב שאין כדוגמתו שבא לאוויר העולם באיחור של 70 וכמה שנים והיה צריך להיות עם כינונה של מדינת ישראל. הוא לא פוגע במיעוטים, הוא מגדיר את זהותה של המדינה היהודית ובא לשים קץ לתביעות הטריטוריאליות והלאומיות של האויב הערבי. למה אנחנו לא שומעים עוד קולות כאלה כמוך? יש קולות כאלו והם משמיעים את כולם. הבעיה שהתקשורת הישראלית שלנו מביאה לקדמת הבמה אנשים שאוהבים את הקרן החדשה ואוהבים את מפלגות השמאל. אנחנו כאן באנו להשמיע קול אחר ולהגיד עם ישראל בארץ ישראל לנצח נצחים. יישר כוח גדול. תגיד לי, הגיעו לפה עוד הרבה עוד דרוזים? יגיעו עוד דרוזים, כן. וכמו שאתה תמיד מסיים, הוא תמיד מסיים בתל חי. תל חי. אז תל חי. תל חי. טוב, אתה תודה, כי יש לנו פה כוכבת חדשה, תודה רבה לך. בואי. שלום, חמודה. לא, תראי, אני רוצה להציג לך אותה. היא, אנחנו פגשנו אותה בבית המשפט. היא באה, היא התראיינה אצלנו, אצל ינון ואצלי. היא סיפרה שהיא ביקשה מתנה לבת מצווה שלה, לבוא לעודד את ראש הממשלה במשפט. בין השאר זה ראש הממשלה גם נפגש איתך. שובל, נכון? שמך שובל. בואי תגידי את השם המלא. שובל פורט. אוקיי. אני אשאל אותך שוב, למה באת לפה היום? כי כל עוד אני יכולה להראות לביבי שאנחנו פה איתו ואנחנו, זה לא רק אני ספציפית, זה כולם פה שהם באים כל אחד ואחד, גם אם הוא לא יכול לספור, זה כמו קבוצה שלמה שבא לאחד שכל הזמן פוגעים בו ומעליבים אותו, היא באה והיא מעודדת אותו, היא מרימה אותו למעלה. אז אני רוצה להגיד לך, יקירתי, הבגרות שלך והדרך שבה את מתנסחת, קודם כל זה מדהים, אבל גם התוכן. התוכן שלך מלמד שאת ילדה שהבינה שראש הממשלה שלה באמת דואג לעם ישראל. ואת יודעת מה? יכולים לקרוא לנו בכל מיני שמות. בפועל רואים את התוצאות. ואני רוצה להגיד לך יישר כוח שאת עומדת מול הכיתה שלך, אולי מול ילדים שלא חושבים כמוך, ואת עומדת איתנה. ואת יודעת מה? נראה לי שאת תגיעי מאוד רחוק. אבל תשאלי שאלה בסוף. את צריכה לשאול שאלה. נכון, השאלה שלי, איך את רואה את הדברים מתקדמים מפה לגבי ראש הממשלה, בהתנהלות העתידית? אני חושבת שקודם כל, כל עוד הוא הזמין אותי, באמת יכולתי להגיד לו גם את הדברים, שמה שאני חושבת זה, יש פה באמת קהל עצום שרק הם מקווים להזדמנות הזאת להגיד לו. וכשאני באתי הייתי חייבת להסביר לו, גם אם הוא רואה את זה, זה להבין שאנחנו פה. אתה לא נפל. זה באת היום גם? כן. רצית. תגידי, את ביביסטית? איזה שאלה. תענה? כן. אופה, למה את מתביישת?
אני חושבת שהשאלה הזאת מאוד ברורה, התשובה הזאת מאוד. תגידי, ואיך המשפחה שלך מגיבה לאהבה שלך הזאת לנתניהו? הם מאוד מכבדים והם מאוד תומכים והם מצפים אותי באהבה, כי גם הם יודעים שיש אנשים שהם צרי עין, שהם גם מנסו להוריד אותי, וגם אני בגיל יחסית צעיר, שזה כן יכול לפגוע בי, אז הם תמיד ינסו להעלות אותי, וזה נורא כיף. תגידי, מה ראש הממשלה אמר לכם בפגישה? הוא אמר לנו קודם כל... תגלי לנו סוד. כן, משהו אחד. תגלי לנו משהו. משהו. שבאמת שהם התרגשו לשמוע, והם מבינים עד כמה זה חזק, ועד כמה... ועוד כמה אנשים יש פה, ואני מביניהם היא מי שקיבלה את הצעד הזה לצעוד ולומר את הכל. מה את חושבת שאת רוצה לעשות בעתיד, בעזרת השם? אני רוצה להיות שופטת ולעשות... וואו, ריקלי! האמת חשוב, יותר מחברת גיא, תהיה לנו סוף סוף שופטת ימני. נכון, יפה, כן. כמובן כאילו שיש עוד חלומות קטנים, אבל בעיקר... זה להיות שופטת ובאמת להגיד את הצדק גם מצד שלי, כי לפעמים מנסים איפשהו להסתיר את זה או לדחוק אותו הצידה. בהצלחה. שובל פורט, אפשר? תותחית, כל הכבוד. ביי, ביי, להתראות. ועכשיו תעשו לנו חצוצרות וטופים, קבלו את האחד והיחיד, תעשי חצוצרה. וואי, וואי, וואי. דוק, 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 דוק. שובל. בכבוד. עשי יבוא. שלום, ערב טוב. תראה, שפטל, אתה כנראה קרוב משפחה של יורם, כי הוא כל הזמן נותן לי הוראות עם מסכה. עכשיו, בשביל לעשות את הרעיון, נצטרך להוריד את המסכה. כן, כן, ראית, אני הורדתי לבד. כל הכבוד לך. קודם כל, הרבה זמן לא נפגשנו. לא, אנחנו לפי הכללים. נכון, מה שלומך? מצוין, בעיקר בערב כזה, שאני עומד ליטול חלק בהפגנה נגד הדיקטטורה של בגץ, ואני רואה שיש פה מלא אנשים, ובניגוד להפגנות של השמאל, ששם אתה רואה דגדי פלשתין, פה אתה רואה דגל הלאום, ניסה בגאווה, ואני מתכוון פשוט להראות מהם המרכיבים של הדיקטטורה של בגץ, ארבעת המרכיבים שלה, והדרך הבטוחה לחסל אותה, והיא הרבה יותר קלה ממה שחושבים, כי הדיקטטורה של בגץ, גרועה ככל שתהיה, היא לא כמו הדיקטטורות של השמאל הקיצוני באירופה ובאסיה. הם לא סטלין, הם גם לא מאו. ולכן, באמצעות 61 אצבעות בכנסת, בתוך חודש של חקיקה מרוכזת וממוקדת, אפשר לחסל לחלוטין את הדיקטטורה של בגץ, מבלי להשאיר עליה ממנה אבן על אבן. ואת כל זה אני עומד להסביר בפרוטרוט במשך 15 דקות מיד בתחילת ההפגנה. יורם, אתה והיינו יחד בפטריוט, נפגשנו לפני מספר שנים. דיברנו, אתה דיברת בעיקר, אבל כולנו דיברנו על כך שמפלים את ראש הממשלה נתניהו ועושים סטנדרט כפול לראש הממשלה דבר אחד ולאחרים. אבל אני רוצה לשאול אותך בכנות, אני נדהמתי ממה שהתגלה בשנים האחרונות. אתה הופתעת לגלות את הריקבון במערכת המשפט, מנדלבליט, שי ניצן, או שאני הייתי תמים? אתה היית תמים לצערי, כי אני באמת 25 שנה מדבר על הדיקטטורה של בגץ, על הפגיעה האיומה והנוראה שלה בכל שטחי החיים שלנו ללא יוצא מן הכלל. אני ממש לא הופתעתי, להפך. אני כל הזמן שאלתי את עצמי, משנת תשס"ט 2009, שנתניהו נכנס ללשכת ראש הממשלה, איך זה עברו 5 שנים, 6 שנים, 7 שנים, ואין חקירות נגדו? אני הופתעתי שהחקירות... ואגב, זה לא מקרה. המועד של תשע"ו 2016, שהתחילו החקירות, זה לא מקרה. מתי הם התחילו? למה זה לא מקרה? כי הם התחילו מיד לאחר שנוצרה קואליציה של 67, והממסד המשפטי חשש מאוד שהולכים לחסל את הדיקטטורה של בגץ. דרך אגב, החקירה בזמנו נגד דרי, מתי החלה? אחרי שנכשל התרגיל המסריח. כל עוד הוא עמד באוויר, כל הכתבות בעיתונות לא הזיזו לממסד. יורם, כמה היה מין פרייר? כמה אנחנו פריירים? אנחנו לא פריירים. אנחנו לא פריירים? לא, אנחנו אף פעם
לא היו לנו 61 אצבעות בכנסת כדי לחסל את הדיקטטורה של בגד. אף פעם לא היו לנו. בממשלתו הראשונה של נתניהו, תשע"ט 2009, היו בתוך הליכוד 12 ח"כים לפחות שהתנגדו לכל פעולה נגד הממסד המשפטי. מר שפטל, יש תקווה לשינוי? זאת אומרת, האם זה משהו שאנחנו יכולים לחלום שיקרה בזמן הקרוב? זה לא חלום, זה ממש לא חלום. זה 61 אצבעות, יש כרגע 59. מאוד יכול להיות, שעם פיצול ברשימת ישראל ביתנו, כשהתברר שהקואליציה היא יציבה, הפיצול הזה יביא 63-4, ואנחנו במשחק אחר לגמרי. יהיה אומץ לחברי הכנסת, כשבעזרת השם יהיה 61. כל חברי הכנסת הנוכחיים של הליכוד, כל חברי הכנסת החרדים, כל חברי הכנסת של ימינה, ממש מחויבים, על פי דבריהם, לחסל את הדיקטטורה. אתה בעד שילכו עכשיו לבחירות? לא. אתה נגד? תסביר. אני אגיד לך בדיוק. אנחנו נמצאים כרגע עם 700-800 אלף מובטלים. ממשלה שהולכת, גם כשהסקרים מאוד לטובתה, עם 700-800 אלף אנשים מובטלים, זה אימור גבוה ביותר. זה אימור גבוה ביותר, ואני לא הייתי ממליץ לנתניהו, והוא לא צריך את ההמלצה שלי, לא ללכת כעת לבחירות. קודם כל, נחזיר את מצב המשק פחות או יותר למה שהוא היה, אז כן. ירום שפטל התותח, תודה רבה לך. תודה. אני חייב אסבר לכם, הצופים, מה זה הדבר הזה. פשוט יש לנו סיסמה כזאת כלל, כשיורם עושה לי ככה על הראש, אז אני מבין שצריך לצאת לי פרסומות. פשוט שאלתי אותו, אתם מבינים? אני ממש מתנצל. תוציא אותנו לפרסומות. בואו נצא לפרסומות ותחזרו אלינו. בואו נה, את עושה את זה נהדר ממש. תודה. ערב טוב לכם, בואו נתחיל, איך קוראים לך? נועה. מה התפקיד שלך? יושבת ראש נוער הליכוד. מאיפה את בארץ? בני ברק. מי אתה? אני עומר מנוער הליכוד, מיישוב אורנית. מתנחל? מתיישב. מי את? אני רוני, מבאר שבע, חברה בנוער הליכוד. טוב חבר'ה, בואו נעשה את זה לפי הסדר, למה באתם לכאן הערב? בואו רוני תתחילי. באמת חשוב לנו מה קורה במדינה. אנחנו נוער פועל, נוער רציני, אנחנו רוצים לשנות צדק משפטי, זה חשוב לנו, ואנחנו רוצים שהצדק יצא לאור ולהשפיע. לא יכול להיות שמערכת המשפט קובעת לנו את הסדר במדינה, ואנחנו, הנוער זה הדור הבא, אנחנו רוצים לתת, להראות את החלק שלנו ושיש לנו מילה ולהשפיע, וזהו. איזה כיף לשמוע. למה באת לפה? אני כבר חצי שנה בהפגנות, חשובה לי המדינה, אם זה להגיע בכל מוצא לבית ראש הממשלה. באמת חשובה לי המדינה, חשוב לי להגיע לפה, באמת לתמוך בימין ולתמוך בגוש שלנו. מה ההורים שלך אומרים על זה שאתה בא לפה? האמת היא שההורים שלי בשמאל. אוי, וואו. רגע, סליחה שנייה, אנחנו לא בשידור נכון, יורם, תוציא לי אותו, ההורים שלו מהשמאל. לא, בוא נשמע, איך זה קורה? איך הם מגיבים באמת? אמא שלי מאוד מקבלת, אבא שלי קצת פחות אוהב את זה. איך זה בא לידי ביטוי? לגבי אבא? כן. הוא מאוד לא אוהב את ביבי, הוא מאוד לא אוהב את הימין, אבל... טוב, בואו נשמע את היושב ראש מבלי ברק. באנו לכאן כדי להילחם בהסתה, באנו כדי להילחם על הדמוקרטיה שלנו. חשוב לנו שגם הצעירים יקחו חלק במחאה. בסופו של דבר אנחנו נבוא פה אחריהם, אנחנו נהיה פה עוד שנה, שנתיים נבחר דברים, ונצטרך לבחור מקום. את דתייה? חרדית. חרדית? כן. כן, ומה? רואים את השרבול. מדהימה, יש שם כוח. לא, לא הבנתי. לא, לא. אל תעשי לי ישר יישר כוח, אבל מה חרדית עושה? נו, או שאני... סליחה, לא, שימון. תסבירי לי מה אנחנו. על אחת כמה וכמה, זה רק מראה איזה שילוב מדהים יש לנו פה של נוער ליכוד. תגידי, איפה את גרה בבני ברק? רמת אלחנן, איפה שהכי דוסים. הכי דוסים? איזה הגדרה, נו. היא מכניסה לי. תגידי, איך המשפחה שלך מקבלת את זה שאת בליכוד? המשפחה שלי חילונית. תקשיב, זה מה ש... מההתחלה. רגע, והם מקבלים את זה שאת הולכת עם הליכוד? בטח, המשפחה שלי כולם נורחי ליכוד. זה לא סוג של מרד. אצלך בבאר שבע רוני, אני מבין, אין בעיה. ההורים שלי ליכודניקים. טוב, מה אתם מאחלים לראש הממשלה? נעשה שאלה אחת לכולם, נתחיל איתך נועה. הרבה בהצלחה, ושננצח. שנצח במלחמה שלנו, מלחמה של כל הימין, לא רק שלו.
אמן. הצלחה רבה, אנחנו מאמינים בו ותומכים בו. בהצלחה לכולנו, כולנו בתוך המלחמה הזאת. חברים, כל הכבוד לכם שאתם נערים, אתם באים לפה, אתם מראים מעורבות. באמת מרגש, תותחים, כל הכבוד לכם. לא ראיתי, תודה רבה. מה זה, מה? אתם תילמו גם? יושב ראש, מה את רוצה להיות שתהיה גדולה? שרת החינוך. שרת החינוך. תקשיב, היה לנו שופטת, עכשיו שרת חינוך. טוב, תשמעי, איילת, תוך כדי שאנחנו מדברים לחברים הנחמדים האלה, מתברר שזה הפגנת שמאל פצפיצי, באיזה מקום פה. יורם מתעקש לעבור, אני לא רציתי לעבור לשם. אוקיי. לעבור? אוקיי. הפגנת השמאל, בבקשה. הכיכר ממשיכה להתמלא. הסיסמה כמובן של ההפגנה הזאת, בשונה מהפגנת הימין, היא שומרים על ישראל, לא לסיפוח, כן לכלכלה, כן לביטחון. חשוב לציין שבשונה מהפגנות השמאל האחרות שהיו כאן ממש בתקופה האחרונה, אולי למדו כאן איזשהו לקח, והפעם אנחנו רואים יותר דגלי ישראל, כמובן גם לצד דגלים שחורים ולצד דגלי מרץ למשל. חשוב לציין שהמשטרה מאוד מקפידה כאן כרגע על ההנחיות. יש כאן השוטרים רבים שמאירים ואף מחלקים כנסות למי שלא עוטה עליו מסכה. סימוני איקס ברחבת הכיכר שבעצם מסמנת את הרווחים הנדרשים בכדי לשמור על שלום הציבור. מיד צפויים להגיע לכאן אנשים רבים שינהרו, ביניהם יושב ראש השדולה למען אנשים וחברי כנסת מהשמאל הישראלי שצפויים גם לשאת דברים. אנחנו נמשיך ונעדכן גם במהלך המהדורה המרכזית. חזרה אליך, ריקלין. שקעת פרסומות קצרה ומיד לאחריה אנחנו נחזור לשמעון ריקלין בהפגנת הימין. חזרתם לנו בערוץ 20 ברחבת מוזיאון תל אביב בהפגנה למען הדמוקרטיה. אפשר להגיד גם יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, הפגנה גם לטובתו של ראש הממשלה נתניהו, שיותר ויותר אזרחים במדינת ישראל מבינים שהוא עובר סוג של עוול, שהסטנדרטים שמייחסים לראש הממשלה רוצים שהוא סוג של קדוש, במיוחד שאנחנו רואים מה קורה מסביב. כן, בהחלט. הדוגמה קלאסית לכך, אגב, הייתה לנו היום, כאשר היועץ המשפטי לממשלה מחליט לא לחקור את ההדלפות מהקבינט קורונה. דבר חמור מאוד. למה זה? יפה, ההסבר הוא רק אחד. אם הוא יחקור את ההדלפות הללו, הוא צריך לחקור את ההדלפות המגמתיות, הבלתי פוסקות מתיקי נתניהו. ואת זה הוא לא רוצה לעשות. אני לא מאמין. ככה אתה מדבר על מנדלבליט? אני לא מאמין. מנדלבליט כזה צדיק, כזה ישר, כזה הגון. תגידי, אבל איך הוא מנמק כזה דבר? הוא לא צריך לנמק. חלק מהעניין הזה של התפקיד הזה, שאין לו אח ורע בעולם המערבי, זה שהם יכולים הכל. מה שמותר לו, אסור לכל אדם אחר. והשבוע ראינו שבתיק של מנדלבליט עדיין פתוח במשטרה, כי בפרקליטות לא זיווגו את העילה. מי שלא יכול להיות עורך דין זוטר בפרקליטות כי יש לו תיק פתוח במשטרה, יכול להיות יועץ משפטי לממשלה. למה? כי מותר להם, וכי בגץ נותן גיבוי יוסי, מלא לעניין. יוסי, אין מישהו שיעמוד ויגיד המלך הוא עירום. אז על זה שפתחנו ואמרנו, הציבור מתחיל להבין את זה. אגב, אולי זה החיסרון שעכשיו קמה ממשלת אחדות, יש לזה גם חסרונות, שעל כיסא שר המשפטים יושב ניסן קורן, וזה עכשיו, אם נאמר ככה, בהלצה, זה הכלב ששומר על החתול, ששומר על השמנת, אין שום סיכוי שמשהו יקרה במצב הזה. יחד עם זאת, אני חושב שהעניין מתחיל לחלחל. הציבור מבין שיש שחיתות מובנית בפרקליטות. מה שאמרה, אגב, נציבת הביקורת על הפרקליטות, השופטת גרסטל, הייתה שופטת בכירה ביותר. ולכן אני אומר, זה מחלחל, אבנים שחקו מים, אז אתה אומר שדווקא ההפגנה הזאת יכולה להביא את השינוי? אני חושב שזה עוד חוליה בשרשרת. אנחנו לא הבאנו עדיין רבבות, וזה ברור. וכמו שאמרתי, המצב הזה שהממשלה היא ממשלת אחדות מצננת את המצב, אבל אני חושב שאנחנו בכיוון לאט לאט, שימי לב, אנחנו לאט לאט חושפים את השחיתות שם. כל שבוע עוד דבר מתגלה, אם זה יואב יצחק, איילה חסון, ערוץ 20 גם חלק מהגילויים. אני אומר, בדבר הזה... אבל יוסי, אנחנו מגלים ומגלים ומדברים ומדברים.
השיירה ממשיכה, הם לא מצפצפים על כולם. אני אתן לך דוגמה, בעניין הזה שאמרת עכשיו לגבי חקירת ההדלפות. למה אף אחד לא עותר לבגץ? בגץ, כן, בגץ, שאני לא מאמין לו, אבל למה לא עותרים? למה לא משחקים את המשחק? שוב, קודם כל, מעט לעת, כמו שאתה ראית, גם אנחנו הגשנו כל מיני עתירות, התוצאות היו די ידועות מראש. כך גם יהיה כאן, כי שוב, לא מתערבים בשיקול דעתו של היועץ המשפטי לממשלה. אגב, זה חלק מהכוח המופרז שיש לאדם בתפקיד הזה. צריך להבין את זה. לא רק שהוא יועץ משפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה, והיועץ המשפטי לכל שרי הממשלה והתובע הראשי, בעצם איפה שאתה מסתכל, ימין או שמאל, אתה נתקל ביועץ. אני אומר עוד דבר. אחד הבעיות, נבחרים, נבחרי ציבור, צוינים, הולכים לכנסת, רוצים לחוקק חוקים. ואז מה הם מגלים? שהשיח בכנסת כל הזמן, רגע, זה יעבור את היועץ המשפטי לממשלה? זה יעבור את בגץ? זאת אומרת, נבחרי הציבור רוצים לממש את המנדט שהציבור נתן להם, הם לא יכולים. יש פשוט מוקשים, והמוקשים האלה צריך לפרק אותם. כלומר, מה שאתה בעצם אומר, זה או שזה יגיע מהעם, אבל אנחנו לא יכולים לסמוך על זה שאולי מישהו מתוכם יקום ויגיד, די, מספיק. אז אני אומר ככה. רגע, הוא מסתכל עליך ברחמנות. מדוע? אני ראיתי מבטי רחמים, כי את כאילו קצת תמימה, אם אני הבנתי נכון. לא, הוא מסתכל, לא בגלל שאת בסדר, כי הם כאלה, הבנתי, לא. אני אסביר מדוע. בוא ניתן במשפט דוגמה מה קרה עם דן אלדד. שימו לב, דן אלדד, פרקליט בכיר ביותר, שלא היה מוכן לשחק ולשתף פעולה עם הדיפ סטייט בעניין של מנדלבליט. פנו אליו, תקשורת, ואז הוא אמר, אוקיי, אני פונה למבקר המדינה. היועץ המשפטי לממשלה דאג להדיח אותו, והשופט מני מזוז שיחק, שיתף פעולה. אז זאת אומרת, יוצא בן אדם, מוכן להיאבק בעניין הזה, הוא מה שנקרא, לא היה חלק מהפרקליטות שבתוך הפרקליטות. מבטיח לכם שדן אלדד, לצערי, נושא עכשיו עוד קלון בפרקליטות. הוא לא יכול להגיע לשום מקום מעבר למה שהוא נמצא היום, כי הוא חלילה ניסה לפגוע בדיפ סטייט, זה דבר מדהים. אבל תשמע, היו חשיפות מטורפות על מנדלבליט, ראינו עם הרפז, גילינו שהוא בבעיה. אז בוא אני אגיד לך. תשמע, שום דבר לא בא, תשמע, כלום. תראה, אני לא חושב שזה כלום, אני רוצה לומר לך, אמר לי מישהו בכיר ביותר במערכת לשעבר, שדבר אחד כבר קרה. לבית משפט העליון, מנדלבליט לא יגיע. אם אתה רוצה כותרת, אתה... לא יגיע. אין לעמוד מאחורי זה. לא, יכול להיות. לא יגיע לבית המשפט העליון, משום שעכשיו הוא יצטרך לחשוף מה שהוא הצליח אז להסתיר, הוא יצטרך הפעם לחשוף במלואו, אחרת הוא לא יעבור את הסינון. ולכן אני אומר, דבר אחד, המאבקים שלנו כבר הצליחו, שמי שיש לו שלט בארון, ולא יכול לכהן בעליון, לא יכהן שם. זאת אומרת, כבר אי אפשר לחסות, לא יהיה ניתן לחסות את זה. לא, הוא לא יוכל, זה אני אומר. לצערי, הוא עדיין יכהן פה כנראה כיועץ משפטי לממשלה לפחות עוד שנתיים וחצי. הממשלה גם יכולה להדיח אותו, אבל היא לא תעשה את זה כשכחול לבן היא חלק בלתי נפרד מהממשלה. תגיד, מה אנחנו מצפים מהפגנה כזאת? במה ההפגנה המצוינת הזאת עוזרת לנו? תראו, בסופו של דבר, כמו שאמרנו, הריבון בדמוקרטיה זה העם. זה לא בית משפט העליון, זה אפילו לא הכנסת, זה העם שבוחר את נבחריו. ולכן אני חושב, ככל שהעם מתחיל לקבל תמונה של מה שקורה כאן, אנחנו רואים בסוף שבבחירות זה בא לידי ביטוי בקלפי. אז נכון שאנחנו היינו רוצים שהדברים יערו אחרת, יראו אחרת בתוך המערכת, אבל בסופו של יום התהליך הזה קורה, הוא תהליך איתי. אני זוכר שלפני 5-6 שנים שדיברתי על הבעיה הזאת של בגץ והדיפ סטייט, עוד חשבו, כולל אנשים בימין, אמרו לא, המערכת, צריך לכבד את המערכת, המערכת עושה את עבודתה נאמנה. אגב, יש שופטים טובים, יש גם פרקליטים טובים, אבל הבסיס של המערכת, הבסיס הזה צריך לתקן אותו. תגידי, אתה לא קצת אופטימי מדי כשפתאום מגיע שר משפטים כמו ניסן קורן? תשמע, אתה שואל אותי, הוא לוקח את כל העסק פה אחורה, הוא לא ייתן לעשות שום שינוי. אני לא חושב שהוא לוקח את זה אחורה, כרגע אנחנו בהקפאה, כמו שאמרתי, עד שלא תקום פה ממשלת ימין, ולדעתי היא תקום בתוך שנה מעכשיו, וכשהיא תקום, הנושא הזה, אגב, לפי סקר של פילבר, 21% מהציבור, הסיפור הזה של הדיפ סטייט והמעורבות יתר של בגץ, מטרידה אותו יותר מאשר ביטחון וכלכלה וקורונה. 21%. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, תודה רבה. איילת אמרם, תישארי איתי, אבל תודה רבה גם לך. אנחנו עוברים עכשיו לניו דלי, ליטל שמש משמה. היא תשדר לכם בסנסקריט, מעורב עם אנגלית. להתראות לכם, אנחנו נעשה פה פריצות, ניתן לתותחית שלך.